הישבח משה היה מתלמידיו המובהקים של החוזה מלובלין. קדוש ונורא, ממש מלך השם צבאקוס. והוא חי בתודעה מתמדת של ביאת הגאולה. כל מה שהוא חשב עליו, כל הצורת חיים שלו, הייתה בנויה סביב, עוד מעט נשמע על בשורת הגאולה. מסופר עליו שהוא הכין ליד מיטתו חליפה נאה, שהייתה תלויה ליד מיטתו כל החיים שלו, שהוא יוכל להתלבש מיד בחליפה הנאה כשהוא ישמע על ביאת הגואל. לכבד את פני משיח צדקנו. הוא גם שילם למישהו שיהיה ער כל הלילה בבית שלו, שאם המשיח יגיע באמצע הלילה, ישר יעירו אותו, שיהיה מוכן מיד, שלא יבזבז שנייה. וכך הוא חי, עם תובנה כזאת, עם תודעה כזאת, הוא חי את החיים שלו. ממש לפני שהוא נפטר, באותו יום, הוא הסתכל כלפי שמיא, והוא ידע שהוא הולך למות היום. וישבח משה אמר, ריבונו של עולם, לו הייתי חושב לשנייה שהייתי חי את כל החיים שלי בלי שמיעת הבשורה על הגאולה, לא הייתי שורד. אבל ריבונו של עולם, מה הרווחת מזה שהצלחת לגרום ליהודי זקן כמוני להאמין במשהו שאף פעם לא קרה? מה הרווחת בזה? עם העזות הקדושה הזאת של הישבח משה, גם אנחנו שואלים את ריבונו של עולם, מה יהיה איתנו? שנזכה אנחנו גם כן, כמו הישבח משה, לחיות בתובנה פנימית כזאת, שיהודי חי עם ציפייה לשמוע על בשורת הגאולה כל שנייה.